מה הוא עושה כל היום? בקיצור, ניסיתי להבין איך אבא לא עושה כלום כל היום. בשביל לא לעשות כלום, צריך קודם כל צוות טוב. צריך אישה שתחשוב שאתה אוהב לעשות הרבה. משה אוהב לעשות הרבה דברים. בת דואגת. אבוש. בן שמתקשר רק כשהוא רעב. אבא, אני רעב, מה יהיה עם האוכל? מנכ"ל קצת וולגרי. מוישה! זה מה מוישה הזה? גם איפה קרמלה? למה היא שלחה אותו לעבודה היום? ואמא ואחות מבינות. משה בן אדם מאוד עסוק. קודם כל, דיברתי עם אמא. משה אוהב לקום כל בוקר ב-6 לחדר כושר. כשהוא מבין שכבר לא יהיה חדר כושר, הוא לוקח את המפתחות והארנק ויוצא לעבודה. לא לפני שהוא רואה פתק צהוב. אבוש, לקחתי 1,000 שקל. אחרי שהבוקר נפתח במינוס קטן, הוא מסמס לי שהוא בפגישה חשובה עם ירון המנכ"ל, שאומר יותר מדי מילים גסות. מוישה לא מעניין אותי מילה גסה. בגרין פארק, לא מעניין אותי מילה גסה. במיטה, לא מעניין אותי מילה גסה, מילה גסה, מילה גסה. עסקי, נהנים. אחרי היום העמוס הוא נסע לסבתא. שאלתי אם הוא אכל משהו. היא אמרה, משה בדיאטה לקראת החתונה. אבל אני שמעתי משה לא מפסיק לאכול. כשהוא חזר הביתה גיא התקשר ואמר שהוא רעב. אבא, אין לי אוכל במקרר. הוא היה חייב ללכת לעשות קניות. משה אוהב לעשות קניות. בזמן הקניות, קרן שוב פעם התקשרה. אבוש, משכנתי את האוטו. בערב הוא התקשר ואמר שבא לו לבוא לבירה בתל אביב. אני זרמתי, אבל אז הוא נזכר שהוא צריך לקום מחר ב-6 בבוקר לחדר כושר, אז הוא בעצם הולך לישון. בקיצור, מה אבא עושה כל היום? מה אבא בשבילי? מי זה משה בשבילי? מי? משה סער. פטישי? טוב, הוא כבר זקן. משה לא מרגיש טוב סער? אבא זה הכל, זה... ואחי אולי שישב מדי פעם בספה? זה האיש הצנוע הזה, השקט, הביישן. הביישן. באמת משה מקבל אצלי 3 כוכבי מישלין בגפילטה פיש וברגל קרושה. אין כאלה טעימים בכל מדינת היהודים. אני יודע על מה אני מדבר. משה הוא קציצות טובות, הוא עוף טוב, הוא סטייק, קצת פירה בצד. משה הוא הכנה לכינוחים של קרמלה. הרבה אנשים סביבי שמכירים אותי ואת אבא טוב, כל הזמן אומרים לי איזה הומור של משה יש לך, איזה צחוק של משה יש לך, איזה התנהגות של משה יש לך. אז מי זה אבא בשבילי? מודל לחיקוי. משה בשבילי זה משפחה, וכגיס אל גיס, בשם כל משפחת שפיר, אני מבקש לאחל לך משה בריאות, אריכות ימים, והרבה הרבה אושר ונחת מהיר. אני רוצה להגיד לך מילה אחת, אתה לי כאח. אני רוצה לאחל לך הרבה שנים של אושר ובריאות. ולך כרמלה, אהובתנו, אני רוצה לאחל הרבה שנים של זוגיות מאושרת. אבא בשבילי זה אחד שייתן לך הכל מהלב, יעשה הכל בשבילך. אחד שבהגדרה אחת טוב לו, של האחרים טוב. תמיד יצחיק בכל סיטואציה אפשרית. פשוט אבא מושלם. הוא אחד האנשים החמים יותר שהכרתי. הוא תמיד מצחיק אותי. אין משהו שהוא נוגע בו ולא מצליח. בתכלס, משה הוא המלך שלי. דואג לי כשאני לבד בארץ, מאכיל אותי. אני רוצה להגיד לך כמה אתה חבר טוב, כמה אנחנו אוהבים אותך, על כל מה שאתה. על זה שאתה לארג' ועל זה שאתה... אתה. על זה שאין שום חשבונות על כלום, על זה שאנחנו רביעייה כל כך מוצלחת. משה יקר, אנחנו מאחלים לך עם מזל טוב, אלפי ברכות, מאוד מאוד אוהבים אותך, על מי שאתה, על מה שאתה, ובעיקר על כמה שאתה. אח יקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אוהבים אותך מאוד, שיהיו לנו עוד הרבה טיסות לחו"ל והנאה וכיף בחיים. מסכים. מכולנו, משפחת סער הקטנה, מזל טוב! מושיקו שלי, אז מה אתה בשבילי? אתה פשוט כל עולמי, הבעל המושלם, החבר הכי טוב שיש, תמיד מצחיק אותי כשאני עצובה, הבשלן הכי טוב שיש שגורם לי להשמין. אז מה נותר לי לאחל לך ולנו, שנמשיך ליהנות אחד מהשני, לקייף, לבלות ונהנה מהמשפחה הנפלאה שיצרנו. המון אהבה, אוהבת אותך. אבא, יש לי מזל גדול בחיים שיש לי אותך.
אתה תמיד שם בשביל לתת לי עצה או עזרה, ותכלס, גם השקשוקה שלך מעולה. אבא, אתה החבר הכי טוב שלי, ואני מאחל לך רק את כל הטוב שבעולם. ועכשיו, נעביר לך את הבמה. תמשיך, אבא. אוקיי! רחוק ממך, גשם זל עפות בחוץ, אבל בי יש בוערת, בוערת בי אהבתך. חכי לי שאחזור, חכי לי שאבוא, חייל שומר בגבול נמצא רחוק ממך, אשמור תמיד עלייך ועליי למענך. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח ביתה? Stare as I zone out. The club ain't even handle me right now. Watching me, I go all out. The club ain't even handle me right now. The club ain't even handle me right now. Can't nothing handle me right now. I see you, D-Getter. Let's get 'em. Hey, I own the night and I don't need no help. Gotta be the feeling that Scarface pair. Starting going wild, can't handle this pair. Back for the club, arrogant like yeah. Top like money, so the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, selling no shares. Fall out, cause that's the business. All out, it's so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club ain't even handle me right now. Watching me, I go all out. The club ain't even handle me right now. The club ain't even handle me right now. Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. 10 more rounds till I get a KO. Paparazzi tryna make me pose. Came to party till I can't no more. Celebrate cause that's all I know. Tip the groupies taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show, that's right.
שבר כלי. אמרת לך תעשה ספורט לפני, תגיע חזק. זה אחרי שעתיים. כי חשוב להדגיש שזה אחרי שעתיים של סקי. זה קשור. בואו. להרגיש שזה הבוכנות. הבוכנות. meet me in the field. המשפחה שלי. While I've got money to blow, more lights, more